מתן, איפה אתה אבא? פה בבי. עוד פעם אתה, מה זה מתן יועץ משכנתאות? איזה משכנתאות? אני הולך עם זה כי אני אומר לכולם שלא צריך משכנתה אצל מתן, לא צריך. אז מה יש לנו פה? מה אתה מראה לנו פה? תגיד לי, מה? מה? מתן לא שומעים אבא, דבר! שנים אתה צורח, פתאום אתה שותק? אז לא צריך לדבר, הבית מדבר בעד עצמו. אז מה זה לא צריך משכנתה? אני אגיד לך מה, זה בית שלא צריך מתווכים, לא צריך עורכי דין, לא צריך קבלנים, לא צריך אישורים, לא לכלוך, לא אבק, והדבר הכי חשוב, שלא צריך משכנתה, אתה מבין את העוצמה? מה זה לא צריך משכנתה? תסביר לי, מה זה לא צריך אני אסביר לך משכנתה? מה זה לא צריך משכנתה. מתן הביא משהו חדש. מה הבאתי? מה הבאת? מימון מלא על הבית, נו. ב-0% ריבית, לא תופס מסגרת, לא תופס אובליגו, בהוראת קבע, אין פה אותיות קטנות, 3,600 שקל בחודש, למשך 24 תשלומים, והבית שלך, עכשיו אתה יודע מה הכי יפה? מה הכי יפה? שהיום שילמת, מחר יש לך בית אצלך! מחר יש לי בית אצלי, מחר!